מזרחן, מומחה לעולם הערבי, ואתה יודע, אני יכול לדבר איתך היום, ועוד יום העולם הערבי הולך להשתנות. זאת אומרת, השינויים הטקטוניים במזרח התיכון הם מטורפים, מה שקורה פה. ואני רוצה להתחיל ולשאול אותך, התפרקות הציר השיעי, אוקיי? ועכשיו התחזקותו של הציר הסוני. אנחנו שומעים איומים מטורקיה, אנחנו רואים את צבא מצרים, ככה זז ומוציא כל מיני סרטונים. האם יכול להיות מצב שבו אנחנו קמים בבוקר אחד, ב-6:29 בבוקר, לא לכמה טרקטורונים של חמאס, אלא לצבא מצרים וצבא טורקיה, ובכלל הציר הסוני שתוקף את מדינת ישראל? קודם כל, היחלשות הציר השיעי, הוא לא התפרק, עדיין יש, גם בחיזבאללה, מי שהספיד את חיזבאללה, הוא צריך לעשות שוב homework. יש גם שיעים בעיראק, החות'ים, אנחנו רואים כמה עשו לנו צרות, איראן עדיין היא האמא של העולם השיעי, אז לא הייתי מפריז ואומר התפרק, נחלש בהחלט. באשר לשאלה שלך, מדינות ערב, גם טורקיה, אלה לא מדינות יציבות. כמה פעמים היה ניסיון הפיכה גם במצרים וגם בטורקיה ב30 השנים האחרונות היו? לכן גם עם המשטר הנוכחי, גם נניח שעבד אל פתאח א-סיסי לא רוצה מלחמה, יכול להיות ביום אחד הפיכה, יבוא מורסי 2, מישהו מהאחים המוסלמים, יחליט שהוא רוצה לשחרר את ירושלים, הכל. לכן אני לא אומר לך אי אפשר שאתה מדמיין, לא, דווקא אני מאוד פתוח ולא פוסל את זה, לא פוסל, גם מצד הטורקים, גם מצד מצרים. אני חושב שהתפכחנו ואנחנו יודעים היטב שאנחנו באזור המזרח התיכון, אין לנו ידידים אמיתיים סביבנו, מדינות הטבעת, מי יש לך? לבנון, סוריה, ירדן, מצרים, אין, הרשות הפלסטינית, אנחנו לא באירופה, והגיע הזמן שהמנהיגים שלנו יבינו את זה. זאת אומרת שאסור לנו בעצם לסמוך פה על שום הסכם שלום, שום דף נייר שנחתם במזרח התיכון, אי אפשר מה שנקרא לסמוך על הדיו שבו הוא נכתב. ברור שלא, למרות שעשינו הסכמים ויש ערבים, ארצות הברית ערבה על הסכם קמפ דיוויד, אני מאמין שאם תהיה מלחמה, האמריקאים כן, אם יפתחו המצרים במלחמה, כן יש ערבים, אבל באמת אסור, צריך לסמוך קודם כל על הקדוש ברוך הוא ועל חיילי צה"ל וסתו. בוא נדבר על מצרים לדוגמה. תספר לי, מה קורה בצבא מצרים? האם צבא הגנה לישראל ערוך למלחמה מול אויב כמו צבא מצרים שחמוש בנשק אמריקאי עם תקציב? אז זה גם טוב שהוא חמוש בנשק אמריקאי, בעיקר במטוסים אמריקאים. אני לא רוצה להיכנס אל הפרטים, מי שמבין שיכול להיות גם שהאמריקאים יכולים קצת לשחק עם הנשק הזה. אבל יש לו, צבא מצרים יש להם כפול, אפילו יותר מכפול, מספר טנקים, גם מטוסים, יש להם כמות, אצלנו זה איכות. אני לא רוצה לדמיין מצב שהמצרים יפתחו במלחמה, כי אם יפתחו במלחמה, אם יום אחד יקרה, כמו שאתה רומז, האם יכול לקרות לנו 7 באוקטובר מצד מצרים? אפשרי, ותוך שעתיים הם באשקלון. בואו נגיד את האמת, אם המצרים ירצו, ראינו את מחבלי חמאס לאן הגיעו, ואלה ללא טנקים ולא מסוקים. תאר לעצמך, לו לחמאס היו מסוקים וטנקים ומטוסים, מה היו עושים לנו? אולי זה קרה בגלל שזלזלנו בהם, זאת אומרת, אולי אם היה מטוסים וטנקים זה לא היה קורה. אולי מה שקרה, קרה בגלל הזלזול שלנו בעולם ובמחשבה הערבית ובחוסר היכולת שלנו לקרוא ולהבין את מה שהם חושבים. חלקית, אני מסכים, חלקית, נכון. אבל כמה קורבנות היו אם לא היה להם נשק ולא היה להם מטוסים? אני לא רוצה לדמיין, אבל ב7 באוקטובר אני תמיד אומר את זה. הציל אותנו. גם מהגזרה הצפונית שעוד מעט נדבר על זה. תאר לעצמך אם היו תוקפים אותנו משני הצדדים, כמו שעשו במלחמת יום הכיפורים. למה זה לא קרה? למה חיזבאללה לא בא? דיברו על זה אין ספור פעמים ועדיין אין תשובה. אני אומר לך, אני בן אדם מאמין כמוך, כשאין